אז זה היה, האמת שזה היה הסיור הראשון שלי בשטחים בתור חייל, כאילו זה היה ממש המפגש הראשון שלי, מה זה להיות בשטחים. ועדיין לא הבנתי את העניין הזה שהמטרה זה להטיל מורה, זאת אומרת שהמטרה היא לא למצוא את הטרוריסטים, אלא שכולם יפחדו ממך פחות או יותר. נסענו, היה סיור לילה והיה נורא משעמם, לא קרה שום דבר. המפקד ישן כל הזמן, והנהג היה מאוד מחומם כזה, הוא נורא רצה לעשות משהו, ואז בבוקר, בשש בבוקר או משהו, התחילו לנסוע רכבים, כאילו עם פועלים בדרך לעבודה או משהו. אז הוא עצר, זה היה באזור חלמיש, ב-2001. הוא עצר רכב עם כאילו, בעיקר נשים, היו גם כמה גברים, בעיקר נשים, כנראה בדרך לעבודה. זה היה מין מיניבוס כזה, כזה בטח, לא יודע, 15 איש או אולי קצת פחות. והעמידו אותם בשלשות, והתחיל להגיד להם לשיר דברים, לרקוד, כאילו היה מופע שלם חצי שעה, ואני הייתי אמור להבטח אותו, המפקד נשאר ישן בהאמר, ואני הייתי, פשוט לא היה לי מושג מה אני, לא הצלחתי להבין בכלל מה אני רואה, זה היה כל כך מעבר לכל מה שציפיתי, אבל הנהג הזה, ומה שחשבתי עד שהנהג הזה מטורף, ושאתה יודע טוב, וזה, איזה תחמו מוח וזה, וצריך לעשות משהו, אבל מהר מאוד הבנתי שככה זה עובד. אם הם ידעו בדיוק איזה עונש הם יקבלו בשביל כל דבר שהם יעשו, הם תמיד יוכלו לנצל את המערכת, להפתיע אותנו, לעשות משהו שלא צפינו, לא ציפינו לו. אבל אם אנחנו ניתן, אתה יודע, אם יהיו אנשים יצירתיים, ככה שלא משנה, הם ידעו שעל כל דבר שהם עושים, אי אפשר לדעת מה יקרה. אתה יודע, אתה עושה פעם אחת, פעמיים את אותה עבירה, כל פעם אתה תקבל עונש אחר, בקנה מידה אחר וכו'. או לא תעשה עבירה בכלל, תקבל עונש שונה. זה בדיוק המהות של האימה שאנחנו מטילים עליהם, וזה אפקטיבי, כי הם נהיים צייתנים, והם נהיים, אתה יודע, אתה יכול לעשות אותם מה שאתה רוצה. אתה יכול לקרום להם לשיר, לעמוד בשלשות, לעשות שכיבות צמיחה. אז הוא היה מין תצוגת תכלית כזה במשמרת הראשונה שלי בחלמיש.